את אמרת בעצמך, עד כמה יש לנו את הצבא הטוב ביותר בעולם, את האנשים הטובים ביותר בעולם. אני רוצה להגיד שנראה עכשיו למה הוא גם המוסרי ביותר בעולם. קבלו את הלוחמים שלנו, גם מלב עזה, שמצאו שם כלבה מוזנחת והחליטו פשוט להציל אותה. תראו את הרגע שהם הביאו אותה לארץ, והיום היא ברוך השם מאושרת. מדהים, מדהים. באמת, העם המוסרי בעולם בפער, מה שנקרא אבק, אבק לאחרים. אני רוצה להתייחס לזה, חוץ מלקטעים המדהימים של דור, שתמיד עושה לנו את היום, וממש כך, והצבא המדהים הזה, אתמול שמעתי את אחד הכתבים של ערוץ 14, שמספר, זה היה אולי בתוכנית רדיו, בגאווה, איך החיילים שלנו מסכנים את חייהם כדי להציל ילדים פלסטינאים או אזרחים. ואני פה אומרת, יש גבול גם ברמת הערכים והמוסר, כי המוסר הוא גם שהחיילים שלנו יחזרו בשלום הביתה, לגמרי. ושהילדים שלהם יזכו לאבא, ושעם כל הכבוד, אני לא רוצה ששערה משערות ראשו של חייל תיפגע בשביל שום אזרח. לא משנה לי, לא אישה, לא ילד מהצד של אויבינו, גם אם הוא לא מעורב, חיילינו לפני הכל. ושקודם כל הם יחזרו בשלום, ולא יסכנו את עצמם.